פלסטיק. אז נס בטל. סוכה. יפה. סוכה. מעניין מי הכין את הסוכה. שבת יום מסורת. יש קהילה, יש קהילה של יהודים. בפסח הייתי כאן, ראיתי אותם, דיברנו איתם. יש כאן בערך כ-200 מתפללים בחגים. בחגים יש פה כ-200 מתפללים. לא, לא, הרבה סעדיה, הרבה סעדיה זה מרוקאי, בטח. כן, כן, כן. סעדיה, אני יודע, זה תמיד. אנחנו נמצא בשבת למתנות.